אוקיי, בוקר טוב. תגיד לי, בוקר טוב. אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך, אני אראה לך תמונות של מכוניות, ואתה תגיד לי איזה מכוניות אלה. בסדר? אוקיי, אבל תדבר בקול רם, שאני אשמע. בסדר. אוקיי. איזה אוטו זה? שברולט. זה שברולט? כן. של מי השברולט הזאת? של איתי. של איתי, הבנתי. של איתי ויובל ושל הילד. יפה, ומי עוד נוסע בשברולט הזאת? גל? כן, גל. ונועם, נכון. ונועם. אוקיי, ואיזה אוטו זה? פזר שלי. זה פז'ו שלך? אוקיי. שמתי על השברולט. שמת על השברולט? בסדר. עכשיו בוא נבדוק את זה. איזה אוטו זה? יונדאי. זה יונדאי? של תמר. של תמר? איזה תמר? הגננת? כן. עכשיו שים לב. איזה אוטו זה? סוזוקי. זה סוזוקי. אני מי נוסע בסוזוקי הזאת? אני. אתה? טוב, ועכשיו אוטו אחרון. איזה אוטו זה? טויוטה. נכון.